טוב, שלום לכולם. אני אתחיל ישר בהרצאה, הכניסו אותנו פה למיטת סדום, אז אין לנו ברירה. נתחיל ישר מהכותרת. יישובי היהודים בשער שבדרום תימן, בסוף המאה ה-19 לתחילת המאה ה-20. אני אדרש לתחילת הכותרת, בסוף הכותרת עכשיו, כשמרכז הדיון שלי עכשיו מתעסק במילה שער. קודם כל, מה זה יישובי היהודים בשער? זאת אומרת, יישובים, מה מדובר כשאני מדבר על יישובים בשער? קודם כל, לא מדובר ביישוב עירוני בכלל. זאת אומרת, מדובר במרחב כפרי מובהק. אם מישהו פעם נתקל, ואני נתקלתי, בביטוי העיר שרעב, לא קיים. אין דבר כזה. יעקב ספיר, חכם יעקב ספיר, ויעקב ספיר כותב בספר בעיר שרעב, אין דבר כזה. אני לא יודע מאיפה הוא הביא את הדבר הזה. הקהילה היהודית במרחבים של שרעב, היא קהילה יהודית כפרית מובהקת. אני אדרש לסוף הכותרת, בסוף המאה ה-19, תחילת המאה ה-20, אני עוסק ביישובים, או בשער, כן, יישובים בשער, היהודים של שער, בסוף המאה ה-19, תחילת המאה ה-20, מהסיבה הפשוטה, כי יש לנו אנשים משם, פחות או יותר מהתקופה הזו, ואם לא הם, אז ההורים שלהם, ואם לא ההורים שלהם, אז הסבים שלהם, זאת אומרת, יש לנו ידיעות על המרחב הזה, כן? מהאנשים שאנחנו מכירים. יותר מזה, זה כבר רחוק, לפחות בשבילי זה רחוק. אז לכן אני מדבר על סוף המאה ה-19, תחילת המאה ה-20. כבר מהתמונה, היה חשוב לצייר את התמונה הזאת. אתם כבר אפשר להבין שמדובר על משהו קצת שונה ממה שאנחנו בדרך כלל מדברים בהקשר של תימן. טוב, אז אני לוקח אותנו רחוק מתימן לאשכנז, כי זה מושג שאנחנו אולי קצת מכירים. אשכנז, כמרחב גיאוגרפי, מתחיל במערב גרמניה, לאורך נהר הריין, כן, הקהילות המפורסמות, שפיירה, ורמייזה, קהילות שום, כן, מגנצה, והמרחב הגיאוגרפי הזה עם הזמן לאורך השנים תופס ממדים אחרים. זאת אומרת, כבר לא ממד של גיאוגרפי, ספציפי, אלא איזה ממד של זהות. כן? ואז יש לנו אשכנזים בכל רחב אירופה, אשכנזים במזרח אירופה, אז כן, המרחב הגיאוגרפי הספציפי הזה פתאום תופס מימד אחר. למה אני מביא את זה? במובנים מסוימים זה גם מה שקורה לשער, ואני אסביר כמובן בהמשך. עוד דבר חשוב, צריך להגיד, גם בתוך המרחב הפנימי האשכנזי, זאת אומרת, יהודים במזרח אירופה שהם אשכנזים, כשהם מדברים על אשכנז, הרבה פעמים מתכוונים ליהודים בגרמניה. זאת אומרת, גם כשהמרחב הזהותי מתרחב, עדיין יש איזו שמירה של המרחב הגיאוגרפי המסוים, גם הדבר הזה קורה במה שאני, כן, במה שאני מדבר לגבי שער. טוב, אז השאלה המרכזית של המחקר שלי זה מה המרחב השערבי. השם שלי זה שערבי, אני באתי מושב בכוח, שם כולם שערבים, 20% מהמשפחות, גם משפחת שערבי, כן, וזו שאלה שהיא מציקה לי כל החיים, כן, זה הזנב שמקשקש בכלב. אז זה גם כן מסע אישי שלי. אנחנו נעסוק בגיאוגרפיה, יש פה הרבה מפות, גיאוגרפיה, שהשאלה הגיאוגרפית מתרחבת לשאלה של זהות ותרבות, וחוזרת לגיאוגרפיה. זאת אומרת, יש פה זהות, שהמוצא שלה בגיאוגרפיה ומרחיבה את הגיאוגרפיה, כן? אנחנו נראה את זה בהמשך, זאת אומרת, זהות שמרחיבה גיאוגרפיה. אני אסביר מה אני מתכוון בהמשך. על מה אנחנו לא מדברים? על מה אני לא מדבר, על מה אני לא אדבר? בדרך כלל כשמדברים על תימן, אז זה התמונה שעולה בראש, בסדר? היהודים של מרכז תימן, צפון תימן, בסדר? אנחנו לא נדבר עליהם, מה שהיהודים בשער קוראים להם המטלעים. עלה, אלה שבלמעלה. לא מדובר פה באיזו תפיסה נפשית, כן? כמובן, תפיסה גיאוגרפית מאוד מפותחת, שבעצם היהודים של מרכז תימן, כן, וצפון תימן, הם מבחינה גיאוגרפית נמצאים למעלה. כן? ולכן, אנחנו נמצאים למטה, בסדר? דרום תימן, ספל על ימן, כן? תימן התחתונה, ובעצם היהודים ככה, היהודים בדרום תימן מכנים את היהודים של מרכז תימן וצפון תימן, כן? על מטלע, המטלעים, בסדר? ומי שגר באיפה שאני גרתי, זה מושג שאנחנו מכירים אותו.
אז תכירו את עצמכם, או חלק מהיושבים פה, אתם המטלעים. טוב, על מה אני עדיין רוצה, אני רוצה לתחום את הגבולות הגיאוגרפיים, בסדר? אני קודם רוצה לדבר על דרום תימן, את מי אני מוציא, כל היישובים היהודים שפחות או יותר מיערים בצפונה, האזור הספציפי זה סומרה, שנחיל סומרה, זה מעבר ששם יש איזה אזור גיאוגרפי, שמדרומה ולמטה, כן, מדרומה לנחיל סומרה, בעצם גם האזור יותר נמוך, כן, עדיין אזור הררי, אבל אזור יותר נמוך, וגם בעצם, זאת אומרת, זה המרחב של דרום תימן, מדרום ליערים, מנחיל סומרה ועד עדן. אני לא כולל פה לא את ביידה ולא את חבן, זה סיפור בפני עצמו, לא רלוונטי לנושא שלנו. בסדר? אז זה בעצם כל הסיפור של דרום תימן, כן, מדרום ליערים, מופיע גם באחד, יש איזה ביטוי ממש יפה, גם באחד השירי הדיוואן, שיר משיח, שהוא מספר איך המשיח מסתובב בתימן, ינזל סומרה, זאת אומרת, הוא יורד בסומרה, ממש יש להם את התפיסה הזאת, שם זה הירידה, בסדר? משם עולים. בסדר? אז זה הסיפור של דרום תימן. חשוב לי לשים פה לשלושה ודיות חשובות שאני סימנתי פה, ודי בנה, בסדר? שזה פחות או יותר הוודי שמדרום אליו זה כל דרום תימן. עוד שני ודיות, ודי אל-ענה ווודי נחלה, שיותר בהקשר של שרעב עצמה. אני חילקתי את האזור של דרום תימן לשלוש קבוצות, כמובן אפשר לא להסכים איתי, לשלוש קבוצות. הסכמה הזאת תלווה אותנו, חשוב לזכור אותה. המעגל הפנימי ביותר זה שרעבים משרעב. זאת אומרת, שרעבי הרי זה כמו סנעני, כמו כל דמרי, בעצם זה כינוי לזהות מקומית, גיאוגרפית. אז יש אכן יהודים משרעב, תתפלאו שיש יהודים משרעב, שבאו משרעב, כן, ובקוע אני מכיר הרבה מאוד כאלה, מהאזור הספציפי שנקרא שרעב. יש הקבוצה השנייה, כן, המעגל השני, שהוא גם מעגל גם גיאוגרפי, שרעבים שהם לא משרעב. מה שקוראים, מה שאני קורא, מה שאחרים גם, מי שכתב, הראשון שראיתי להשתמש במושג הזה, זה היה ציון בר מעוז, שרעב רבתי, טוביה סולמי שיושב פה, משתמש בשמות אחרים, אבל הוא דיבר על זה הראשון במחקר, על ההרחבה, כן, על בעצם הרחבה של גבולות של שרעב, בסדר? אז זה בעצם הקבוצה השנייה שעליה אני אדבר בהמשך, שרעבים שאינם משרעב, מה שאני מכנה שרעב רבתי. הקבוצה השלישית זה שרעבים שאינם משרעב, ושימו לב שאני שמתי גרשיים. זאת אומרת, כן, הם שרעבים במרכאות, שהם לא שרעבים. הם לא משרעב והם לא שרעבים. בסדר? למה בכל זאת יש להם איזה תווית של שרעבים? מכל מיני סיבות, הם לא. בסדר? אני הבאתי אותם בשביל להוריד אותם מהשולחן. אני כבר אוריד אותם מהשולחן, בסדר? דקה, שתיים, אני מוריד אותם מהשולחן. שימו לב שהקבוצה השנייה, שהשרעבים שהם לא משרעב, לא שמתי במרכאות. זאת אומרת, הם שרעבים. וככה הם תופסים את עצמם. בסדר? אז לזכור את הסכמה הזאת, קבוצה ראשונה, שרעבים משרעב, שרעבים שהם לא משרעב, ושרעבים במרכאות, שהם גם לא משרעב וגם לא שרעבים. טוב, המספרים פה פחות חשובים לי, מה שחשוב לי פה זה התמונה היפה הזאת, המדהימה הזאת. יהודי מצד שמאל, יהודי מרכז תימן, המטלעי, יהודי מדרום תימן, כן? לאו דווקא שרעבי, דווקא דעתי דווקא לא שרעבי, אבל שימו לב, אפילו רואים שיש פה משהו אחר, כן? יהודי מרכז תימן לומש את הגמיס, לומש סמלה, יהודי בדרום תימן לא לומש סמלה, גבר לא לובש סמלה, הוא לובש חצאית, בסדר? הוא לובש חצאית מקטל, בסדר? אז כבר בלבוש אפשר לראות שמדובר במשהו אחר, כן? הערה חשובה גם לגבי המשך. אני בטוח שאני ארגיז כמה בהרצאה הזאת, כבר עשיתי את זה כבר בעבר, ואני שמח, ואני אסביר למה אני שמח, למה אני מרגיז אנשים. את המספרים לקחתי מהאנציקלופדיה של גברא, אני לא חותם עליהם,
אבל דבר אחד אני חייב הערה חשובה. המפה של גברה באנציקלופדיה, במיוחד לגבי מה שאני מכיר וחקרתי, כל אזור שרעב רבתי, היא לא מדויקת בלשון המעטה. אז מי שרוצה להסתמך על זה בנושאים בגיאוגרפיה של שרעב על המפה, לא כדאי, לא מומלץ. למרות שאני חייב להגיד שבכל זאת המחקר שלו עזר לי מאוד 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 בנושא של יישובים ושמות של יישובים מאוד, ועל זה כמובן צריך להגיד לו תודה גדולה מאוד. טוב, אז אני רוצה להתחיל מהקבוצה הראשונה, כמו שאמרתי, שרעבים מספר 3, שאני רוצה להוריד אותה מהשולחן. השרעבים שאינם שרעבים. בסדר? אז מבחינה גיאוגרפית, זה תימן תחתונה, אמרתי, דרומית לירים, לסומרה, דרומית לוואדי אלבנה, בסדר? מבחינת המאפיינים שלהם, הם, כן, יהודים דרומים, ולכל היהודים הדרומים יש מאפיינים, הרבה מאוד מאפיינים משותפים. בסדר? אתם חלקכם מכירים את זה, ההגייה בעברית, הלהג הערבי, כן? הלבוש, כמו שראיתם, כמו יכולים לראות פה את התמונה הזאת של יהודים מגנדס, כן? דרום תימן, הלחנים, גם בתפילה, גם בשירה, הם שונים, הם ייחודיים, בסדר? נוסח תפילה, כל המרחב הדרומי, אולי למעט ממש כמה דוגמאות בודדות ולא מציינות, כולם, בסדר? זה שמי, כל האזור של דרום תימן, כן? והדבר החשוב מבחינתי, שהם מזוהים לעתים על ידי אחרים כשרעבים. בסדר? רואים את זה? ובגלל זה אני מביא אותם, בגלל זה אני גם מוריד אותם. על פי רוב, הם לא מזהים את עצמם כשרעבים. יהודי גדס, כן? לא מזהים את עצמם כשרעבים. יהודי חוגריה, לא מזהים את עצמם כשרעבים. בסדר? לפעמים מזהים אותם בטעות בגלל כל מיני מאפיינים כשרעבים, ולפעמים הם מתייחסים את זה בסלחנות. זאת אומרת, לא נורא, בסדר, אוקיי? לא קרה כלום, ולפעמים ממש בורחים מהזוי הזה. בסדר? אני מכיר את זה ממש מאנשים, אוקיי? אבל הם לא שרעבים, נקודה. לא מזהים את עצמם כשרעבים, לא מבחינה גיאוגרפית, לא מבחינת זהות, לא מבחינת כלום, פשוט יש להם מאפיינים של דרום תימן, ואיכשהו, מכל מיני סיבות, בסדר? איזושהי תפיסה תווית לגבי דרום תימן, שיש איזה קשר ברור עם שרעב. בסדר? האזורים שאני מדבר עליהם, כן? השרעבים שהם לא שרעבים, ואני עכשיו מוריד אותם לשולחן, זה חובש, עוד, בעדן, לא לבלבל עם בעדן, כן? שזה אזור מסוים, כן, בשרעב, ועליה, תעתבה, חוגריה ועוד, ואני מראה את המפה, בסדר? שימו לב, זה בעצם כל האזורים, כן, שפה במפה, חוגריה בדרום, אמאוויה ודורן, ועוד, ובעדן, וחובש וכו'. כל האזורים הללו, זה יהודים דרומים, שהם לא שרעבים, לא מזהים את עצמם כשרעבים, ולפעמים בורחים ממש מהזיהוי הזה. מה עם שרעבים מסנעה? אני אמרתי שאני לא אדבר על סנעה. לא, אבל לא תהיה לי ברירה, אומנם אני רוצה לברוח מסנעה, אתם תראו בסוף שאני לא אצליח. טוב, הראשון שהתייחס בכלל במחקר, או בכלל עשה כתיבה על שרעב, זה הרב חוזה, אני אחזור אליו, ואתם יכולים לראות פה שיש הרבה מאוד, כן, הכותרת שלו, יהדות שרעב בתימן, והוא הכניס הרבה מאוד יישובים, ויש פה יישובים מאוד מאוד, כן, ברורים ומובהקים, שהם לא חלק משרעב, לא מזהים את עצמם כשרעב, אתם יכולים לראות אפילו פה, שנייה, ביידה, אין שום קשר ממש, אפילו, בסדר, וחוגריה, ותעתבה, ודמורן, כל האזורים האלה שסימנתי פה באיזה, כן, איזה מרקר כזה, זוהר כזה כחול, זה בכלל לא, הם בכלל לא בדיון, בסדר? בכלל לא שרעבים, לא תופסים את עצמם כשרעבים. אז יש בלבול גדול מאוד בנושא, ואני קצת באתי לעשות סדר. טוב. הקבוצה, שימו לב שדילגתי, אני חוזר לעיגול, בסדר? הורדתי את קבוצה 3 מהשולחן, אני מוריד אותה, הורדתי אותה, בסדר? יהודים דרומים שבטעות מזהים אותם כשרעבים, ואני רוצה לקפוץ לקבוצה הכי פשוטה, הכי ברורה. אנשים שהגיעו משרעב ולכן קוראים להם שרעבים, והם מזהים את עצמם כשרעבים. זה הדבר הכי הגיוני, הכי מתבקש. בסדר? שימו לב שקפצתי על קבוצה מספר 2, אני רוצה לדבר על שרעבים משרעב, אני מכיר אותם באופן אישי טוב מאוד. גיאוגרפית, וכבר אנחנו נקפוץ למפה, כן? מדובר משרעב עצמה, מהאזור הגיאוגרפי הספציפי של שרעב.
בסדר? זה רדיוס של פחות או יותר 8-10 קילומטר מעיירה ארונה. בסדר? אגב, היום בתימן, האזור הזה נקרא, מבחינה מנהלית, נקרא שרעב ארונה. ככה הוא נקרא. חוץ מזה, בקטגוריה הזאת אפשר במובן מסוים לכלול לתושבי מחלף שרעב, כל החבר'ה של מרמורק, מחלף שרעב, שגם היהודים כבר קראו לאזור הזה מחלף שרעב, בסדר? וגם היום בתימן האזור הזה נקרא שרעב א-סלאם. שרעב א-סלאם. הגיית העיצורים קוף וגיבל, כמו כל הדרומים, יש להם לבוש מאוד מיוחד, צבעוני, בסדר? הכובע המפורסם, שרוב מה תראה אותו, דווקא פה לא רואים את הכובע, אבל פה אתם יכולים לראות את המכתב, את החצאית, איך היא, כן, ערוגה יפה, צבעונית, זה בכלל דבר שמאפיין את השרעבים, התעסקו בעיקר בנושא של טקסטיל. טקסטיל זה היה העיסוק העיקרי שלהם, כולכם מכירים את השיר, אגדת רבי שלום שבזי, שם הוא הורג ותופר וגוזר, זה הדמות השרעבית האופיינית, חייטים וכובענים והורגים, וזה ההתמחות שלהם, זה כל אזור הטקסטיל, אז יכולים לראות ממש דוגמה יפה של הדבר הזה. נוסח תפילה שם היא כמובן כל דרום תימן, פסיקה, קבלה, שולחן ערוך, בכלל שם זה אפילו יותר במקומות אחרים, פסיקה, שולחן ערוך, קבלה, עיסוק בקבלה, מזהים את עצמם כמובן כשרעבים, אין על זה שום ויכוח, כחל וסרק, הם שרעבים, הם משרעב, הם חיים בשרעב, כמו שאמר לי ניסים שאול, תעיזים בכוח, אנחנו משרעב, שרעב. בסדר? שלא ידעו. יכול להיות שהם מוסיף עוד איזה שרעב, אחריה שרעב, כאן הוא עצר. עיסוק מוגבר כמובן בזוהר וקבלה, זה גם כן אחד המאפיינים הייחודיים של השרעבים, וכמובן השרעבים משרעב. בסדר? אז זה הקבוצה ההגיונית, יש פה היגיון, בסדר? דבר ברור, בסדר? אני רוצה להראות את המפה, בסדר? יכולים לראות פה, שמתי במרכז המפה את העיירה ארונה, לא היה שם יישוב יהודי גדול, אמרו לי שהיה שם בית כנסת, אבל יחסית מניין מצומצם, אבל זה העיירה מבחינה מנהלית, מבחינת, היה שם את המחכמה, מבחינה שלטונית, העיירה חשובה, היה שם גם שוק חשוב, סוק אל-אחד, ושרעב, כן, בעצם מסביב לעיירה הזאת, ישב שם יחיא אל-בושרי, שהיה עקל אל-עקאל, ראש הראשים, עמל אל-יהוד, נפטר בראש העין, והוא היה, הוא לא היה מורי, הוא היה פשוט איש, כן, נקרא לזה עסקן היום, בסדר? היה מנהל את כל העניינים המנהליים, משפטיים, של יהודי שרעב, עם המרכז בתעז, בסדר? הערה לגבי תעז, בתעז לא היה יישוב יהודי. בסדר? כל משפחות תעזי שאתם מכירים, שאלה טובה מאיפה זה מגיע. בתעז לא היה יישוב יהודי בסוף המאה ה-19, תחילת המאה ה-20, יהודי 1, 2, 3, בסדר, תעז שם איזה מוכרת לחוך מפורסמת, אבל לא היה שם יישוב יהודי, וזה, כמו שאמרתי, המרחב השרעבי הוא לא מרחב עירוני, למרות שתעז העיר השנייה בגודלה בתימן. אני מסתובב סביב אורות ארונה. יש לנו את כפר בוקר והכפר מסילה, שני הכפרים האלה ציינתי אותם. כן, כי הם כפרים מאוד חשובים. אגב, יש מדובר פה על, כן, על עשרות של יישובים סביב המרחב הזה, כן? אבל רוב היישובים, באמת זה יישובים של 2, 3, 4, 5 משפחות, ברוב היישובים לא היה בית כנסת, מכיוון שהיהודים חיו בצפיפות אחד ליד השני, אז פשוט הם מתאספים בשבת, תמיד הם מציינים, כן, מה המרחק, מרחק תחום, כן, מרחק תחום שבת, זה ממש חשוב להם להגיד, מרחק תחום, כי בשבתות ובחגים הם מתאספים ביחד להתפלל. נגמר לי הזמן? אוקיי. בסדר, זה המרחב של שרעב, אוקיי, כל האזורים הללו, סליחה, חדה, סיירה, משפחת סעיר המפורסמים, גבל מירב, היגב, בני סומח, חובר, בני סארי, מסילה ובוקר, דבר חשוב להגיד עליהם, שניהם קריית אל-יהוד, זאת אומרת יישובים של יהודים, רק יהודים, היו שם 30-40 משפחות, שזה יחסית דבר שהוא יוצא דופן במרחב הזה. הנה, צצה לי. אז אני רק רוצה לסיים, שרעבים שלה משרעב, שזה הדבר הכי מעניין, וכמובן שאין לי זמן, כמו שאמרתי, אני אקפוץ לפה.
המרחב של, כן, של שרעב רבתי, הם מזהים את עצמם כשרעבים. מזהים את עצמם כשרעבים, הייתי צריך להוריד פה את המרכאות. הם שרעבים. שאף אחד לא יצא פה מההרצאה ולהגיד, אתה אמרת עלינו, סבא שלי מעודן, סבא שלי מעודן, שלי. סבא שלי משמיר, ואתה אמרת שאנחנו לא שרעבים. לא, אני אומר שהם שרעבים, כך הם תופסים את עצמם. יש לי כמה דוגמאות על הדבר הזה. בסדר? האזורים המרכזיים זה עודן, שמיר, מחלף, אני קופץ ישר למפה. בסדר? הרב חוזה וגם טוביה סולמי, שניהם כתבו הרבה מאוד על שרעב. אתם יכולים לראות שהם פה כן? ממש מהקצוות של שרעב רבתי. בסדר? זה שרעב. וכל האזורים שמסביב שרעב, שהיהודים תופסים את עצמם כשרעבים. אתם יכולים לראות ששני השרעבים הכי מובהקים. בסדר? במחקר הם חלק מהפריפריה הזאת. בסדר? על זה אני אדלג. דבר אחרון וחשוב מאוד, וזה אני מסיים, דקה. בכנסת בגדרה. שימו לב על מה כתוב על אני דיברתי עם הבן אדם, משה כוכבי, הוא שם את השלט, נוסח שרעב. שימו לב ששמו את זה מאוחר. בסדר? הם באו מאזור, שאלתי אותו, אזור דיסר, בסדר? השרעבים מגדרה, מאזור בעדן, בסדר? בעדן, לא לבבל עם בעדן, בעדן, בסדר? נגדל בעדן, שזה אזור אחר, בסדר? והם תופסים עצמם כשרעבים. הנה, הקיר, אבן, מקיר, תזעק. חנניה היטלי, מאבן יהודה, בסדר? שבא מגנדיה, אזור גנדיה, 30 קילומטר משרעב, שרעב רבתי, שימו לב, לפי נוסח, שרעב, בסדר? הוא לא מהאזור של ארונה, הוא לא משרעב הקטנה, בכל זאת הוא תופס את עצמו כשרעבי. ודוגמה אחרונה, יש עמותה בשנים האחרונות, עמותה תורנית, רבנית, שמפרסמת גם לוח שנה כל שנה, וגם את הספר הזה, מנהגי יהודי שרעב, בסדר? אני בררתי פה פועלת ברחובות, גם הרבה, בררתי מי האנשים, מי עומד שם אחרי יפה. אז אנשים, משפחות שבאו מהאזור הזה, אזור של דיסר ואפיוש, בסדר? והם בעצם, אתם יכולים לראות שגם כן, הם לא מהמרכז של שרעב הגיאוגרפי המצומצם, אלא מהמרחב, כן, של שרעב רבתי, בסדר? ופה אני מחזיר אתכם לסנענים, המשפחה הזאת, של רבנים, אבא של כן, גד דהום, בסדר? בא מסנעה. בשרעב היו קוראים להם סנעני, בסדר? אז זה שרעב רבתי, בסדר? וזה מה שרציתי להראות. בעצם זה החידוש שלי, בסדר? לא החידוש שלי, זה דבר שהוא ברור, אבל צריך להזכיר, בסדר? שרעב מתרחבת, לא כמקום גיאוגרפי, אלא כמקום של זהות. למה? שאלה לזמן ומקום אחר.